פעילות שיקון ובינוי נדלן חול מתרכזת בחמש מדינות. פולין, רומניה, הונגריה, צ'כיה וגרמניה. עיקר הפעילות היא לאתר שטחים, להשביח את הקרקע ולהקים את הפרויקט מהיסוד. בצ'כיה אנחנו יוזמים הקמת שכונת מגורים. הקמנו עד היום כ-200 יחידות דיור, ואנחנו נקים באותו אזור עוד כ-700 יחידות דיור במהלך ה-3-4 שנים הקרובות. גם בפעילויות הנדלן באירופה אנחנו שומרים על ערכי הקיימות שהקבוצה התוותה. בונים בצורה ירוקה ושומרים על הסביבה. כשאני מסתובב בשכונות שאנחנו מקימים באירופה ואני רואה את הדיירים שמסתובבים שם, אני מתמלא גאווה. אני רואה שבעצם אנחנו מטמיעים את החזון של שיקום ובינוי ובעצם יוצרים את הגלובליזציה, שזה חלק מהאסטרטגיה של שיקום ובינוי.